שלום וברוכים הבאים ליהודי ודמוקרטי. אנחנו כמובן בציפייה מורטת עצבים לתגובת חיזבאללה, לתגובת איראן. אומרים שיכול להיות שתשעה באב יהיה תאריך שהם ירצו לתקוף בו. אתה כבר מוכן? מה קורה בחברה החרדית? אתם אוגרים מים, צ'ונטים, לימי מחסור, שימורים. איך אתם נערכים, שניאור? אני חושב שבחברה החרדית נערכים בעיקר לתשעה באב, אבל הציפייה הגדולה היא שלא נצטרך לציין את תשעה באב השנה, שהמשיח יבוא, שיבנה בית המקדש. כל זה ביומיים? ויחסך מאיתנו, זה יכול לקרות בפחות מיומיים. נו, אז זה קורה, זה מתקרב, זה... כל רגע נתון זה אמור לקרות. נו, אז אולי התוכנית הזאת מיותרת, כי באתי לדבר איתך על ענייני זה, על עניינים שאנחנו חלוקים לסיים. בהם, מעונות יום, תקציבים, גיוס וזה, אם יש משיח, התוכנית הזאת ייפטר. מיותרת. תודה רבה שניאור שהיית איתנו. תודה לך. להתראות. אבל עד שהמשיח יבוא, בואו נדבר על הדברים שכן קורים. נתחיל ברשותך עם התמונות המעניינות מהאי-גיוס של החרדים, שהגיעו לתל השומר כדי לא להתגייס ולהפגין בחוץ, מחוץ לתל השומר, נגד הגיוס, ועם צעקות ועם תינופים על צהל, ואחר כך גם כניסה לתוך תל השומר, לתוך הבסיס. מה, יש לנו איזה קטע שאנחנו רואים, הנה, בבקשה, את החרדים שם בפנים, כמובן הסיסמאות הרגילות, נמות ולא נתגייס, צובעים על תל השומר, אגב, הבן שלי בדיוק הגיע להתגייס לצבא, ואת ההנאה, יש איזושהי הנאה, לא יודע אם אתה יודע, בגיוס עצמו הפכו את זה לטקס נורא יפה ומרגש של בן ה-18 המתגייס עובר לשרשרת החיול ולוקחים אותו באוטובוס ונופפים לו, דווקא מנהג מאוד מאוד יפה. אני גם שירתי בצהל, להזכירך. אוקיי, שנמנע ממנו בגלל החרדים, אז לקחו אותו למקום אחר, שגם אלה שמתגייסים לא תהיה להם את הקטע המרגש הזה עם המשפחה שלהם כדי להתגייס. זאת אומרת, גם זה נמנע מהם, אבל זה אולי שולי. בקיצור, נכנסו לתוך הבסיסים ונמות ולא נתגייס, וכל הקריאות האלה ששמענו שם, איך אתה חווה את זה? מה אתה רוצה לשמוע? מה שאתה רוצה להשמיע. מה שאני אשמיע, אתה כנראה תקטע אותי וזה לא יהיה, אז אולי נחסוך את זה. אבל אם אתה רוצה שבכל זאת אני אגיד מה שאני אמרתי גם בשבוע שעבר, כשערכו אותי באולפן ערוץ 13, ולא ממש נתנו לי לדבר, אבל בכל זאת אמרתי את זה. בלי פאסיב אגרסיב, פשוט תגיד מה שנראה לך. אוקיי, איך זה נכנס לפה פאסיב אגרסיב? שאתה אומר שיקטעו אותך, לא יתנו לך לדבר, אבל תמיד אנחנו שמחים לשמוע, ודאי, מה זאת אומרת. יאללה, אז בואו נבחן את כוח העמידה שלך. כן. הקבוצה הזאת שהפגינה בשבוע שעבר, בפתח לשכת הגיוס בתל השומר, היא מתנגדת לגיוס לצה"ל, אבל לא מהטעמים שמרבית החרדים מתנגדים, אלא מטעמים אחרים. הם פשוט מתנגדים לציונות, הם מתנגדים למדינה. הם אגב לא לוקחים שקל מהמדינה, לא נהנים משירותי המדינה. אז למה אתם לא יוצאים נגדם? שנייה. כן. קודם כל, מי שסובל מהם, הם מתנגדים לחרדים, לחברי הכנסת החרדים ולקבוצות החרדיות, הרבה יותר שמתנגדים מאשר ההתנגדות שלהם אליך, או לחברים שלך, כן, או אבל... לצהל, או לכל דבר אחר. אבל הם לא, זאת אומרת, זה לא שהגיוס, לי... אבל זה לא שהגיוס הצליח, הגיוס לא הצליח, זאת אומרת, הצעירים לא הגיעו אבל, להתגייס. אבל צריך לעשות הבחנה והפרדה בין העובדה שלא הגיעו להתגייס, לאירוע הזה ספציפית שראינו. אוקיי, גם וגם. לא, זה לא גם וגם. אלה שני אירועים שונים לחלוטין, כי אתה לא, זה כמו, אתה אומר לי, אתה לא יכול לצאת עליהם. לצורך העניין, נניח שיש לך איזה יריב מר, שמציק לך, מתנקה לך, ועושה איזה אירוע. ואז מישהו ישאל אותך, למה אתה לא יצא נגדו? זה האירוע שם. בואו נסגרנו את האירוע הזה. עכשיו לגבי העובדה שלא הגיעו, שלמרות העובדה ששלחו... הגיוס לא הצליח, וכנראה גם לא יצליח. הוא לא הצליח, והוא גם לא יצליח. לא במכסות, ולא במכסות בשלבים, ולא בגלים, ולא... זה קורה משום שהתהליכים, התהליך שבו פונים לחרדים, הוא תהליך שגוי. גם ההתנהלות, של בגץ, שמגיע ככה באבחת חרב ומחליט על זה, וגם הצבא שמתנהל בצורה רשלנית לחלוטין, ואני אומר את זה גם כאחד שמכיר את זה לעומק, וגם מה שאנחנו מתבשרים היום, ביום שבו אנחנו מקליטים את השיחה, ההחלטה המקוממת, הפוליטית, של היועצת המשפטית לממשלה, גלי בערב מיארה, שמחליטה שלושה שבועות לפני שנפתחים המעונות,
לסגור את הברז הזה, את ה... לא, היא אומרת את... דבר כזה, בוא תהיה תדייק. היא אומרת שהיא תפסיק את המימון קושרת... למעונות, לאלה שאמורים, להורים שאמורים להיות למלשבים, זאת אומרת, לאלה שאמורים להתגייס. זאת אומרת, לא התגייסתם, אתם לא יכולים לקחת כסף למעונות יום מהמדינה. אין שום קשר אין משפטי שום קשר. בין... מבחינה משפטית, מבחינה חוקית, בין העניין הזה. איך אין קשר בין תרומתך למדינה לבין הרצון שלך לקבל כסף מהמדינה? איך אין קשר? אין שום קשר בין זה שילד נמצא במעון, וזו פגיעה בילד עצמו, בילד קטן שצריך להיות במעון, לבין העובדה שאבא שלו, אגב, אמא שלו היא בסדר, אבא שלו, זאת אומרת, לצורך העניין, אם זאת תהיה אם חד-הורית, כן? אז הכל יהיה בסדר, הם ימשיכו לקבל. פה אנחנו מדברים על זוג נשוי שהאבא מטעמיו שלו עשה, לא משנה מה הוא עשה. לא מעניין אותי מה הוא עשה, והוא שיהיה הפושע הכי גדול. הזכויות הסוציאליות שהמדינה צריכה להעניק לילד הזה, הן זכויות בסיסיות שלדעתי כל מדינה צריכה לעשות אותן. ואגב, אני חושב שצריך אפילו להרחיב את הזכויות הסוציאליות האלה. ומה שמדהים הוא שכל הסוציאליסטים, כל הסוציאליסטים הכי גדולים, פתאום בסיפור הזה נעלמים. זה לא להיות, זה לא, אתה יודע, זה לא להתעלק ולקחת כסף בלי לתת שום דבר. אתה יודע, אתה צריך לתת את החובות שלך, ואתה צריך לעשות את מה שאתה צריך לעשות. אין בעיה, יש לך בעיה. ואם אתה מלשב ואמור להתגייס, ואתה מסרב להתגייס, אתה לא יכול אחר כך לבוא ולקבל כסף עבור מעונות לבן שלך. יש לך בעיה עם האבא הזה? לצורך העניין, תטפל בו, תעשה מה שאתה רוצה, יש לך, אם הוא עובר על החוק, תעשה לו, תעניש אותו, איך שאתה רוצה. אל תעניש לא את אשתו, ולא את הבן שלו, ולא את הבת שלו. ככה אני חושב, ככה אני רואה את זה. זה כן, זה כן. ולא רק זה. הילדים תמיד, תמיד הם משלמים מחיר, או מרוויחים מההורים שלהם. תמיד הילד הוא חלק מהמשפחה שלו. זאת אומרת, אם האבא הוא משתמט, אז הבן סובל. יש פילוסוף דגול, אני לא יודע אם שמעת את השם שלו, אני אצטט לך את המשפט, תגיד לי אם אתה מכיר מי אמר את המשפט הזה. בדרך כלל ילד... זה אורסון ווילס או וודי אלן. אז בוא תשמע, ילדים קטנים לא צריכים לסבול ממלחמות של מבוגרים. אתה מכיר את הפילוסוף שאמר את זה? כן, מי זה? יאיר לפיד. ככה הוא אמר. אוקיי. אז בואו נצטט אותו לעניין הזה, אבל במהות יש כאן כמה בעיות. אחד, העובדה שזה, לא רק שזה לא ישיג את המטרה, כי אף אחד לא חושב שבכוח הזרוע שתיתן מכה ככה, תנחית מכה על הזה, אז אתה ככה תגרום לגיוס זה. לא בכוח הזרוע, ולא בדיבור, עכשיו, ולא הדבר, בשלילת תקציבים, הדבר השני ולא בבקשה, הדבר ולא השני בתחינה, הוא... ולא בטוב, ולא ברע. ברור, ואני, אתה יודע, אמרתי לך, אמרתי לך שאני אנסה לדבר בלי שתקטע אותי באמצע, נכון, אבל אני חייב להגיד לך תן לי רגע לסיים, ואז תענה לי. אבל תחשוב שאנחנו... אוקיי, בעיה, אני אענה לך. אני מסתכל על המצב. אני אענה לך, אבל אני רוצה רגע להשלים. תשלים, רגע אני רוצה להגיד לך, להביע את העין מוצא שבו אנחנו חיים, שכאילו אנחנו באיזה מבוי סתום כזה, שאי אפשר לדבר איתכם, ואי אפשר לגרום לכם להתגייס, ואם מבקשים לכם להתגייס, אז אתם מבקשים כסף למעונות יום. אם אומרים לכם, אבל הבא, התליה, אתה אומר, לא, זה לא קשור, אנחנו... זה אין מוצא, אין מוצא עם הדבר הזה, וכאילו, אתה יודע, אין לכם שום יכולת להתגמש. הדברים שאומרים על היועמ"שית, כל הצעקות האלה, כל הכללות האלה, היא רשאית, היא נגד החרדים, כל הדבר הזה, אתה יודע, זה באמת נורא והיום. הרי את מי מייצגת? היא לא מייצגת איזשהו זרם, היא מייצגת את האזרחים. קודם כל, היועצת המשפטית לממשלה הזאת, גלי בהרב מיארה, היא רועצת, היא פועלת נגד הממשלה בכל דבר ועניין, היא יועצת פוליטית לחלוטין. כל הממשלה הקודמת, למרות מהלכים שהיו מנוגדים לחוק וגבוליים מאוד, היא מעולם לא התקוממה. אני חושב שצריך לפטר אותה. היה צריך לפטר אותה ביום הראשון שבו הממשלה הזאת התכנסה, ביום שהקימו את הממשלה. זה שלא עשו את זה עד עכשיו, לדעתי זו רשלנות, זה פשע. אין לה שום מקום במדינת ישראל. אני חושב שמה שהיא עושה, זה היא פשוט שומרת על החוק. לא זה שומר... כמו לבוא תמיד נגד היא האנשים לא על החוק. ששומרים על החוק. אתה יודע מה? או הפצארית. הדבר היחיד... אתה יודע, כל האנשים ששומרים על החוק, פתאום כולם נהיו אויבים של הממשלה ושל האנשים שתומכים בה. הדבר היחיד שמעניין אותה זה להפיל את הממשלה. זו המוטיבציה היחידה שלה, היחידה. ואני רוצה עכשיו לקחת אותך רגע למאמר בעיניי משמעותי מאוד, שהתפרסם באתר של המכון הישראלי לדמוקרטיה. צריך לומר, המכון הזה הוא אחד הגופים, אם לא הגוף, שהכי פועל ושופך כסף על קמפיינים בנושא גיוס חרדים. והיו כאלה שאולי לא הבינו מה המוטיבציה, מה כל כך מעניין אתכם הנושא של גיוס חרדים. אז הנה, בשבוע שעבר עלה שם, פורסם שם מאמר שכתב אותו אחד החוקרים הבכירים במכון הישראלי לדמוקרטיה, שמו דוקטור ליאור יוחנני. אני רוצה לצטט כמה משפטים מתוך המאמר, ואז ננתח אותו. כן. הוא כותב כך, בנושא גיוס חרדים,
על אף הכעס שאי גיוס חרדים מעורר, עד לאחרונה הנושא לא נתפס קיומי. יתרה מזו, לא פעם אף הועלו ספקות לגבי הצורך האובייקטיבי בגיוס המוני של חרדים, לא כל שכן לגבי היתרונות הטמונים אולי בגיוס כזה, בהשוואה להשפעה השלילית החזויה שלו על שילובן של נשים בצבא. אני יורד לסוף המאמר. באופן פרדוקסלי, הפלונטר הפוליטי הזה יכול אולי להיפטר דווקא על ידי סיום המלחמה בהקדם. במצב כזה, סביר שהממשלה תנסה ואולי אף תצליח לקדם חוק גיוס מרוכך שיענה על דרישת בג"ץ. התסריט הזה סותר כמובן את הצהרות הלוחמניות, אבל הוא משרת את מטרת העל שלהם, שמירה על שלמות הממשלה. לכן, אין לזלזל באפשרות שדווקא שאלת גיוס חרדים תוביל לסיום המלחמה, אבל הקטע היותר חשוב ומשמעותי, זה מה שהוא כותב כך. אובייקטיבי שהרמטכ"ל הביא אותו. רגע, אני אסיים אותו. הקטע המשמעותי, הוא כותב כך. המשך הפטור לחרדים מחובת השירות הצבאי תלוי במידה רבה ביציבות הביטחונית, ייתכן שכדי לשמור על פריבילגיית אי השירות, הם יסכימו לתמוך בתהליך של הרגעת הסכסוך, ואולי אף בפתרונות כמו פתרון שתי המדינות. זאת שכן מצב של אי לוחמה יאפשר להם לשכך משהו עיתונות כלל הציפור, ולהיפטר מחובת הגיוס, גם יחד. אם כך יקרה, יש בכך משום קריאת השכמה על השמאל, שבעבר ראה בחרדים שותפים פוטנציאליים להסדר מדיני, שמה? אך מאז התפכח והשלים עם מעבר החרדים ימינה. ייתכן שביום שאחרי ניתן יהיה לרקום עם החרדים בריתות פוליטיות, להפסיק את המלחמה, שבשנים האחרונות נתפסו כבלתי מתקבלות על הדעת. להפסיק את המלחמה רק כדי לשבת ולגייס את החרדים. בוא נסכם לך רגע את המאמר בשתי מילים. מה שהוא אומר, הוא פונה לחרדים, מאותת להם, תקשיבו. מה שאנחנו מדברים על גיוס וכל זה, זה כי אנחנו לא כל כך אוהבים את הממשלה הזאת, שאתם חלק ממנה. במידה ואתם מוכנים לרדת מהממשלה הזאת, לתמוך בממשלה שלנו, כולל בפתרון שתי המדינות שהממשלה הבאה, ממשלת השמאל הזאת תקדם, אנחנו מוותרים לכם על הגיוס. רק תעזבו אותנו מהממשלה הזאת, אנחנו רוצים לחזור לשלטון. וזו לדעתי, פה הוא חושף את המוטיבציה העיקרית, גם של היועצת המשפטית גלי בערב מיירה, וגם של כל אלה שמפעילים את הקמפיין הזה של גיוס חרדים, שמדברים על זה יומם ולילה, הדבר היחיד שמעניין אותם, זה לא שוויון, כי אם היה מעניין אותם שוויון... לא יכולה להיות קונספירציה יותר הזויה ורקומה... אני מצטט לך מילים... אתה מצטט לי מישהו שכתב משהו במכון הדמוקרטיה, ומשם גלי בערב, ונפסיק את המלחמה כדי שהחרדים יפרשו, בחייך, שניאו. זה חוקר בכיר במכון הישראלי לדמוקרטיה, ואתה לא יכול לזלזל במכון הזה. אני לא מזלזל, חס ושלום, אני רק אומר שלקחת את זה כזה שהיועצת המשפטית הממשלה עושה מה שהיא עושה כדי לפרק את הממשלה, ורק אחרי שהתפרק הממשלה, תקום ממשלת שמאל, ואז יעשו עם החרדים. מאיפה, לאן הלכת, כמו שאנחנו אומרים? לאן הלכת, שניאו? אין לי שום ספק שאם הייתה פה ממשלת שמאל, לא היינו שומעים יום אחד את הסיפור של גיוס חרדים. אני בטוח בזה. אתה יודע, יכול להיות שאם הייתה ממשלת שמאל, לא היינו מגיעים לאן שהגענו. אמרה את זה שולה אלוני בעבר, יכול להיות שאם הייתה ממשלת שמאל, אתה יודע, לא היינו מגיעים לשבעה באוקטובר, אני לא יודע. היינו במצב הרבה יותר חמור בעיניי, אבל גיוס חרדים לא עלה לראשונה בשביעי באוקטובר, להזכירך, איפה היית? בסדר, אולי היינו היום מדברים רק על גיוס חרדים, ולא על מלחמה שנמשכת כבר שנה, וחטופים שנמצאים בעזה. טוב, אז בוא נדבר על עוד אירוע שמטלטל קצת את הספינה בישראל, וזה קורה בעיצומה של המלחמה, עיריית תל אביב, מה שחשוב לה להודיע לציבור, אנחנו מוכנים. אנחנו לא רק מוכנים, אנחנו נתמוך ונעשה הכל למצדים, כל מיני מצדים מסוגים שונים בעיר. גאווה קוראים לזה. וכל אירוע, כל דבר, העיר הכי סובלנית לכל דבר שרוצים. נכון. דבר אחד, אנחנו לא מוכנים לקבל בשום פנים ואופן. לא נאפשר אירועי תפילה והתכנסויות בחיקרות ביום הכיפורים. כן. זה עיריית תל אביב, זה הקו האדום של עיריית תל אביב. אוקיי. העירייה, העיר ללא הפסקה, העיר הסובלנית ביותר במדינת היהודים. העיר הסובלנית ביותר. הכל הם מוכנים להכיל, הכל אפשר לקבל, רק לא תפילה. בוא נחלק את זה ככה, לשני חלקים. דבר ראשון, נתווכח על זה, ודבר שני, יכול להיות שנסכים על משהו, בסדר? דבר ראשון, תגיד, יש 700, בערך 700 בתי כנסת ברחבי תל אביב. כן. בכל השנים לא הייתה שום בעיה. האנשים שרוצים להתפלל ביום כיפור, התפללו בתוך בית כנסת בהפרדה, כמו שהם רוצים, הכל בסדר. בימי הקורונה הם התפללו בחוץ כי היה אסור להתקהל בתוך בתי כנסת. פתאום הפכו את ההתקהלות בחוץ, בהפרדה, בתוך בית תל אביב, בית כיכר דיזינגוף, לאיזה משהו שחייבים לעשות, זאת היהדות, להתפלל בדיזינגוף בהפרדה. אז דבר ראשון, הקורונה נגמרה. התפילה ההמונית הזאת לא חייבת להיות בחוץ, בכיכר דיזינגוף, בהפרדה, נכון? זה לא חייב להיות. זה לא משמיים.
אז זה דבר ראשון. נניח שמשמיים, לא הבנתי, לא, אבל רגע. לא, זה היה מקורונה, זה היה קורח בגלל הקורונה. אוקיי, נניח וזה היה קורח. מה אכפת לך שעושים את זה? רגע, למה אכפת לי אני אגיע? אני לא מדבר על זה שהרבה אנשים רוצים... למה אכפת לי אני אגיע? אני רוצה קודם כל לדבר על העניין עצמו, אוקיי? בוא נדבר רגע על העניין. אני חושב שיש הרבה מאוד... יכול שבאמת לא אכפת לי, אגב. אני אגב חושב שיש הרבה יתרונות בכך שהתפילה מתקיימת ברחוב. יכול להיות. דווקא לאנשים חילונים, כמו טלי בן עובדיה, שאני לא מסכים איתה על שום דבר, אבל היא מצייצת שבוע שעבר, ככה, אני חילונית גרה בתל אביב, והייתי מתה לשמוע כל נדרי בכיכר העיר. נכון. ובאמת, הכי... עוד פעם, אני נוטה להסכים, אבל רגע, לפני ההסכמות, בוא נדבר על העניין עצמו. כל עיר וכל יישוב, במיוחד דמוקרטית, בוחר לעצמו את הצביון שלו. איך הוא בוחר את זה? באמצעות בחירות דמוקרטיות. בחרו ברון חולדאי לראשות עיריית תל אביב, כי רצו בן אדם שישקף את העמדות הליברליות, הדמוקרטיות, המערביות, של תושבי המקום. שלא כמו כפר חבד או איפה שאתה גר, שאנשים בחרו בראש העיר או בראש המועצה או whatever, כדי שיש שם, אתה יודע, מחסום ביום שבת שיסגור את הזה, וזה לא יפריע לנו ביום שישי שבת שיסגור את המקום. כל מקום יש לו את הצביון שלו, וזה מביע איזה משהו הכי דמוקרטי בעולם. רוצים את רון חולדאי בתל אביב, אנשים ליברליים, פתוחים, שזה זה, זה הצביון של העיר שלהם. למה לך זה מפריע? אתה בכלל, אתה היית בדיזנגוף סנטר, בדיזנגוף היית בתפילת יום כיפור? אז בוא נענה לך. לא היית שם. אני אענה לך. למה זה כל כך בוער בך? עכשיו, אנשים שגרים שם אומרים, וואלה, אתה יודע, פחות מתאים, מרגישים מאוימים. אז אני אענה לך שתי תשובות. רגע, בואו רגע נשלים את שתי תשובות לגבי העניין הזה. כן. אחד, אתה קובע שכל תושבי תל אביב לא מעוניינים בדבר הזה. והתשובה היא, והאמת היא הפוכה. אני קובע שבמיוחד דמוקרטית, במיוחד דמוקרטית, רגע, אז נגיע לעניין הדמוקרטי. ברון חולדאי, וזה הצביון שהם בחרו לעיר. אני יודע שהאמת הפוכה. יש חלקים גדולים מאוד מתושבי העיר, גם אם הם מיעוט אגב, אבל בטח שהם לא מיעוט, לדעתי, שמעוניינים בתפילה ברחוב, זה מה שהם רוצים. עכשיו תראה, אני רוצה לקחת אותך רגע לבני ברק. אני הייתי בהפגנות... אותם, איך זה הפך לאסנס של היהדות תפילה ברחוב? אני אסביר לך. זה לא היה. אני אסביר לך מה היה, מה לא היה. בוא נלך רגע לבני ברק. אני רוצה לקחת אותך לבני ברק. נו. אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל בשנה שעברה התקיימו בתוך העיר בני ברק שתי הפגנות, אבל מה זה? התרסה, לא משהו זה. אני זוכרת, זה קורה בתוך בני ברק, במה גדולה, מוקמת, הכל באישור, הכל כחוק. למה? כי זו הדמוקרטיה, כי זה מותר. בתוך בני ברק, בצורה הכי מטריסה, מדברים שם נגד תושבי בני ברק, צוחקים עליהם, יורדים עליהם. אני אומר לך, אני הייתי שם, אתה לא היית שם. אני שמעתי את המילים, זה קורה בתוך בני ברק, ונכון, פעם אחת התושבי בני ברק קיבלו אותם יפה, פעם השנייה קצת היה להם יותר קשה, אבל בסוף זה התקיים וזה קרה וזה עבר. כי זו הזכות הדמוקרטית שמוקנית להם בחוק. כן, אבל תפילה ברחוב זה לא בית כנסת. דיזנגוף זה לא בית כנסת. לא הבנתי, אתה יכול לעשות הכל ברחוב, תפילה אתה לא יכול לעשות ברחוב, אני לא מבין את זה. רגע, אני לא מבין את זה. אני רוצה להתפלל ברחוב. למה? כי בא לי. למה צריך תפילה כיום כיפור בין שלחוב? כי בא לי להתפלל ברחוב, זה מה שבא לי, זה מה שאני רוצה. בסדר? זו תשובה אחת. התשובה השנייה היא, יש הרבה מאוד אנשים, שהרבה יותר נוח להם תפילה שמתקיימת ברחוב, מאשר תפילה בבית כנסת. יש להם כל מיני סיבות, קשה להם להגיע לבית כנסת, בית כנסת כבד להם, יש הרבה טעמים שאנשים יותר נוח להם, אבל זה לא משנה. אז זה לא משנה. אני אגיד למה זה לא משנה, כי במהות, אני רוצה להתכנס ברחוב, לא משנה מה אני רוצה לעשות. אז אתה אומר, תכילו את התפילה ברחוב, הכל בסדר. ברור. אז אני איתך, אתה יודע מה, באמת, לא בזה, אני באמת איתך. לא רק שזה לא מפריע לי, בעיניי זה גם יפה, שמתפללים ביום כיפור, ברחוב, וזה חרף מה שאמרתי, בסדר? אוקיי. אבל תחיל גם אתה תחבורה ציבורית בשבת, ותחיל גם אתה נישואים חד מיניים בכל המדינה למי שרוצה להתחתן. זאת אומרת, ההכלה לא יכולה להיות רק מצד אחד, היא צריכה להיות מכל הצדדים תמיד. באמת אני חושב, אגב, אני לא אומר את זה בשום ציניות, אני באמת חושב שתפילה, אתה יודע, ביום כיפור, כאילו, באמת למי זה מפריע? באמת זה לא מפריע, יש כאלה שחשים מאוימים, יכול להיות. מפריע לעיריית תל אביב, מה זאת אומרת לא? לא, אוקיי, נדבר איתך רגע. אבל אני אומר, אם יש החלה, ואת אומרת, תחילו וזה תפילה, זה... אוקיי, אז החלה צריכה לבוא משני הצדדים. למה תחבץ לא צריך לפעול בשבת? אוקיי, אז פה אתה כבר נכנס לעניין אחר. זה אותו עניין, זה החלה הדמית, זה ממש אותו עניין. זה ממש לא אותו עניין, כי תחבורה ציבורית בשבת, קודם כל, היא קיימת בתל אביב, היא קיימת בעוד הרבה ערים אחרות, שבהם הרשויות... לא, כל התחבורה הציבורית, כל הרכבות שיעבדו בשבת. אבל כל התחבורה הציבורית, זה כבר משהו שנוגע
לאמונה שלנו, שהוא בעייתי, שזה דבר בעייתי, שאסור שזה יהיה בשבת. אי אפשר ככה. זה עניין של הצביון של המדינה כולה. אתם לא יכולים לדחוף ולדחוף ולדחוף, ולא, אתה יודע, כל דבר, לקבל את הכסף על מעונות יום ולא להתגייס. אתה מערבב אבל בין מין ושאינו מינו. אתה לוקח לי את זה וחבר את זה לזה, עושה מישמש. לא, זה לא עובד ככה. אז תחושת האיום, זה לא עובד ככה. שתבין, תחושת האיום שחש החילוני הליברלי שגר בתל אביב, קשורה, הכל קשור בהכל. רגע, אדם חילוני ליברל, לוקחים את הכסף למעונות יום, מאוים, לא מתגייסים, רוצים להתפלל ברחוב של דיזינגוף, אתה יודע, גם וגם וגם. תשמע, הכישרון שלך לחבר בין מעונות לכסף, ליום כיפור, לכיכר, זה דבר מדהים. זה כמו שבשנה, כמו בשנה שעברה. שחש שלוקחים לו, שנייה, שלוקחים לו, שדורסים אותו, שלא נותנים לו, שלוקחים לו את הכסף, שלא לוקחים חלק בנטל הלאומי, שרוצים, כן, זה גם וגם וגם, זאת תחושה שנוצרת. אני חושב שזו דמגוגיה ממש, דמגוגיה, ולא רק דמגוגיה, זה הרבה מעבר לכך, כי לקחת מעונות ולחבר את זה עם תפילה ביום כיפור, זה, לא ראיתי כישרון כזה. בבקשה. והדבר העצוב ביותר בדבר הזה, שאתה יודע, תפילה ביום כיפור זה דבר ששייך לכולם. זה לא, נכון. זה שייך לכל עם ישראל, להפוך את זה לאיזה משהו ששייך לחרדים או משהו כזה. דווקא תחושת השאה, אני חושב שאימא שמדברת, ואמרתי לך, לי באופן אישי זה לא מפריע. יחד עם זאת, אתה יודע, יש המון בתי כנסת, לא צריך, למה, מה הרעיון של להתפלל בדיזנגוף? אתה יודע, מה כל כך חשוב לכם? פתאום זה, דיזנגוף הפך להיות, אתה יודע, זה משהו שבלב האמונה היהודית. כל אחד יכול להתפלל איפה שהוא רוצה, אבל אני חושב שאנשים שרוצים להתפלל ברחוב, בטח במדינת, אגב, בכל העולם, אני יכול לספר לך שאני באופן אישי הייתי באין ספור מדינות בעולם שמקבלים בהבנה התפילות ברחוב. תפילות ברחוב. כשמכילים החלה הדדית. לא עניין של החלה הדדית ולא שום דבר. נכון. שם מקבלים את זה. רק במדינת היהודים, אנשים שיש להם שנאה עצמית, שונאים את עצמם, שונאים את עמם, שונאים את היהדות, ויש להם איזשהו רגשי נחיתות בפני הגויים ובפני, לא יודע מי, בפני אומות העולם, אוקיי. הם לא מסוגלים לראות אנשים שמתפללים ברחוב, לא וזה מסוגלים. בעיקר עצוב. אמרתי לך מהבעיה. אבל הדבר היפה הוא לראות שרוב עם ישראל הוא בריא. רוב עם ישראל מקיא את האנשים האלה מתוכו. אתה יודע, ממש בעניין הזה, בעניין של ערכים מתנגשים, היה את הנאום של ברק חירם לפני כמה ימים, רק שהוא נכנס לתפקיד של מפקד אוגדת עזה, והוא הוזכר כבר כמה פעמים בהקשרים כאלה ואחרים. בוא נראה קטע מהנאום שלו ואחר כך נדבר. עליו. עמידתנו האיתנה, בניגוד מוחלט לתרבות הישראלית שהתפתחה כאן, המבקשת הכל עכשיו לעשות אקזיט, לממש רווחים רגעיים, חברה המבקשת להיות כלילה ונמרצת, מנותקת ממחויבויות עברה ומעול עתידה, ובעיקר מתמסרת אל הרגע, אל ההווה. אויבינו זיהו זאת, והאמינו כי זאת תהה שעת הכושר להשמדתנו. אוקיי. זה הנאום שהוא נעם, שכמובן עורר מחלוקת. לפחות אנשים הרגישו שזה לא התפקיד שלו. תעסק בצבא, מה? כשאתה נכנס, מה אתה מדבר על ערכי המדינה? זאת אומרת, איך אתה מעצב את הערכים של כולנו ברגע שאתה נכנס לתפקיד חדש בצהל? קצת חרג מ... אמרתם את זה גם אצל יאיר גולן? גם אצל דן גולדפוס? גם אמרתם את הדברים, או שזה רק עכשיו פתאום זה מציק? כשנדבר על גולדפוס וגולן, לא, נדבר גם על זה. אז בזמנו אמרת את זה? סגן הרמטכ"ל, זה היה בהקשרים אחרים, לא כשהוא... לא הבנתי. הוא היה על מדים בסדיר, לא משנה באיזה הקשר. הוא אמר את דברים שקוממו חצי עם, אם לא יותר. נכון. אמרתם את זה גם אז? התקוממתם אז? תשמע, מה זה... אני שואל, כן או לא? הרי אנחנו... אוקיי, בסדר, הבנתי, יאללה, בוא נמשיך. לא, אתה בא עכשיו עם שעוריה ענקית שהייתה לפני כמה שנים על גולן. כן, כי אז... בסדר, אז... אתה יודע, הצביעות הזאת... אני אומר לך בצורה מפורשת. אני התקוממתי אז, התקוממתי אצל גולדפוס, והתקוממתי אצל ברק חירם. אז בואו נדבר רגע על ברק חירם, ועל מה שהוא אומר. בואו נדבר על כולם באותה הזה. אתה לא יכול להגיד לי, ליאיר גולן מותר, לדן גולדפוס מותר, אבל ברק חירם, לא נוח לי לשמוע אותו. אז פה זה אסור. כן, אבל... יש לדברים קונטקסט מסוים, ונמצאים בזמן מסוים. אין שום קונטקסט. יש קונטקסט. אין שום קונטקסט. אם ליאיר גולן אסור, אם ליאיר גולן מותר, לברק חירה מותר. אם דן גולדפוס מותר, לברק חירה מותר. למה אתה עושה את השוואה הזאת? כי זה בדיוק אותו דבר. לא, כי זה נוח לך להגיד שזה אותו דבר. לא נכון, מה ההבדל? בוא נדבר רגע עליו. בוא תסביר לי רגע מה ההבדל. אחר כך אני אסביר לך מה ההבדל. בוא נדבר רגע על ברק חירה. בבקשה. כניסתו לתפקיד, והוא מספר על מלחמת, הוא מלבה איזה מלחמת תרבות בין ערכים... זה קיים. בין ערכים, לא, זה לא קיים. זה קיים. יש כאן שתי תרבויות במדינת ישראל. יש תרבות שמחוברת לעבר שלה, מחוברת למסורת היהודית, מחוברת לנצח ישראל, מחוברת
דברים גדולים. הוא מדבר בלשון שלילית על הרצון לחיות, על רצון לחיות, סליחה, עם רווחים רגיעים, חברה שחיה מעכשיו. אני הרגשתי שהוא מדבר נגדי. אוקיי. מדבר ממש נגדי, לא שאני עשיתי אקזיט, אבל אני מאוד בעד אקזיטים. מה רע באקזיטים? מה רע בלחיות עכשיו? מה רע בליהנות מהחיים? הוללות? אפשר לחשוב מה אנחנו חיים פה. אנחנו חיים בשנה של מלחמה שפוגעת בכולנו. אגב, באשמת אנשים שהיו בצבא ומנהלים את המלחמה הזאת, על מה הוא מדבר? והוא בעד לחזור לערכים עתיקים שיצילו אותנו ממה בעצם? מלרצות לחיות כמו בעולם? מלרצות לחיות טוב? זה מה שמאיים עליו? כן. התשובה היא כן, ואני רוצה קודם כל לחזור ולומר, אני לא חושב שאדם שמדהים יכול לדבר וצריך לדבר בדברים האלה, צריך להתעסק בצבא. חשבתי אצל יאיר גולן, אני הייתי עקבי בעניין הזה. חשבתי אותו דבר אצל גולדפוס, ואני חושב גם אצל ברק חירם, שהוא אומר דברים שנוח לי, ואני די מסכים עם רוב הדברים שהוא אומר. אוקיי. עכשיו, אני חושב שהוא מדבר, ובצדק, על מה שהוא רואה בעיניו, כמלחמת תרבות בעייתית, שקיימת במדינת ישראל, אנשים ש... אז אני מדבר איתך על מלחמת התרבות הזאת. מה כל כך מאיים בן אדם... אז הנה אני מדבר על זה. בלחיות את החיים ולענות מהחיים ולעשות אקזיט וסליחה להרוויח כסף, ושמהאקזיטים האלה גם המדינה מרוויחה כסף, מה כל כך מאיים עליו? אין שום בעיה בלעשות אקזיט וליהנות מהחיים, כל הדברים האלה הם לא בעייתיים. השאלה היא בסוף מה העיקר ומה תפל. אנשים הפכו כאן בישראל את העיקר לתפל ואת התפל לעיקר. למרבה הצער, זה קרה בתהליך הדרגתי, זה קרה בהשפעת גורמים זרים, מכל מיני מדינות בעולם, זה קרה מהשפעת תרבויות, תראה, זה קרה ערכים, בהשפעת... אבל דווקא הערכים המשותפים שלנו עם ארצות הברית הם הערכים האלה, זאת אומרת, העזרה שאנחנו מקבלים מארצות הברית שמצילה אותנו עכשיו לא בימים נכון. של המלחמה הזאת, כן. הם בגלל שיש לנו ערכים משותפים מערביים של, של לחיות לא עכשיו, נכון. של, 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 של אקזיטים, של חתירה לקראת מדע וכו', זה לא צריך לאיים, זה הסיבה כל... שבגללה אנחנו, אתה יודע, בגלל אנחנו נלחמים ואנחנו מצליחים. כן, וזה היה נכון גם לממשל טראמפ, שהיה וכנראה גם יחזור עכשיו? שמה? אותם ערכים שאתה מדבר עליהם? כן, הערכים של ארצות הברית וישראל, הם ערכים משותפים, למה הם תומכים בנו? בוא נאמר לך. בגלל ערכים משותפים? בוא נאמר לך משהו. נחליף את הערכים שלנו, מי יתמוך? בקונגרס. רגע, נחליף את הערכים שלנו. אבל שנייה, אתה שאלת שאלה. לא, אבל יש לי שאלת המשך. נחליף את הערכים שלנו בערכים של ברק חירם. מי יתמוך בנו בעולם? כולם. לא, אף אחד בנו. לא יתמוך. תומכים בנו, יתמכו בנו כשאנחנו נהיה חזקים, כשאנחנו איתנים בצידוק היהודי שלנו, כשאנחנו נאמין בצדקת הדרך. אנחנו מאמינים. רוצה, אין, אתה אין, מדבר אבל על הערכים סתירה. המשותפים, הערכים המשותפים. כן. לא יודע אם ראית בקונגרס וגם בדולר כתוב משהו שפה אם בישראל היו מעיזים רק להגיד את זה. כן, פה זה מילה פסולה, אתם לא מסוגלים לשמוע את המילה הזאת, in God we trust, אתם לא מסוגלים לשמוע את הדבר הזה. הם קודם כל מאמינים בבורא והם גאים בכך. זה הדתה שמופיעה לך בדולר, בכל שטר דולר, זה מופיע לך בקונגרס, זה הבסיס. אם אתה לא רואה את הסתירה שבין הדולר לדת, אז אתה יודע, זה נמצא בתוך הדבר. הם מאמינים בבורא עולם, הם מאמינים בדולר. בתנך. בסדר? הם יותר מאמינים בדולר מאשר אוקיי, בסדר, לא נניח, כן. אבל אני אומר, הערכים המשותפים מבוססים על התנ"ך, מבוססים על הדברים האלה שהם מחברים בינינו. והוא מדבר על זה שכן, בישראל יש אנשים שהפכו את העיקר לתפל, התנתקו מהשורשים היהודיים שלהם, שהם היו בעבר והם יהיו לנצח. אז עם המילים הללו אני מסכים. ועדיין אני חושב שכשאתה במדים, תשתדל לדבר פחות. לא בא המשיח. יבוא. אוקיי, מתי? עוד מעט. תשעה באב כבר כאן. כן. זה מילים מאחדות? שנזכה לביאת המשיח. אוקיי, צום קל ומועיל, שניאור. גם לך. תודה רבה לכם, עד כאן יהודי ודמוקרטי. תודה רבה לצופים, לצופות. תודה מיוחדת לשותפים ולשותפות שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכם. במילה אחת למקבלי ההחלטות, תחזירו את החטופים והחטופות עכשיו. תודה רבה.